זו צלחת מלאה בזפת שאספתי מחוף הסטודנטים. יש לנו פה מכל טוב, יש לנו חבל כנראה ששרץ בתוך שלולית או משהו של מזוט או כל חומר אחר. אנחנו יכולים לראות פה בתוך הצלחת ממצאים נוספים, גוש גדול ענק של זפת מלאה בזפת הנוזלי המגעיל, גוש זפת ש אי אפשר לדעת כמה זמן הוא עדיין רך, ויש לנו זפת שמתפרק.